טוב, יאללה. אחלה, אוכלת חכלה. מי חודם הרוזיין? מכין או שירה? דה, צוקמן יאליין, דה, אוכלה בססשני לבטה פילוס. דה, איזה אוז סבזיה, דה, גם הוא עדיבה איזה אוז עשי, דה, לא עם ידי דאו, דה, יאולה סמרו. מי חוקי דה אתרוס? איצן דה דשן? אחלה מאור. מי חוסמון קודבה מאמרה? דה, איזה אתרו ירוב, איזה רם אתקוי שבילו, איזה בולוס הבולוס מאמה שני יעודה. העבירו, התריח על איתופרבי, מיכו אהוג לבר, ממש. איך לה מסמב? מסמב אנקדוט יאריס, כדאו את... צודח מאמר. מסמב אנקדוט יאריס את ביץ' זד. אס ביץ'י צחורוס פילי שירה, דה, פבלי עלי צ'מוסו לאיזושי. דה, מחליטה, נו חורס, מאמה! מאמה! כמה יחיד עשו מאמה, דה, דה, סטעות זה אחרה. אלתי ילס איזה. מי חוס איסתי שבילי אוס, איסתי מכין ששבילי אוס, לא. קטלת אבי יו צ'מו גידו, צחליט סן מי יקרה באו. אלתי, מי חוד אמרו, סי נובל ואלו סיבטת, דה? מדיע רסטונה שירה, דה? מרו אהוב לבה, לא היה מרסטונה ששווידה, תודה? מיכו אהוב לבה. די צגו, ג'רוולו, ג'סטור בסטאוב מזנוע. איך נשפה? מרו יקלבה, מויסה, תעשת פילס מחזיישי תעשוי, לא? דה, ליפי דאו יצחדבה. מו עושה, שדה, יתקוס למיכו, סוף? דה, דה, ליפי יחידהו. איזה מיכו מיידיס, אימי אורפס, ליפי. ביח צעמו קראוס, כועס, דה צעיק צבא. דאו יצחדבה ראונדה יחידה, מי לא מחזיישי, דה, איסמו מציו, ראו, איסמו מציו. ראו, דה, זוזוי בסטור מוזיו. חך נובי דבי דתרשי, דוסטאוויו לזה גם מועצ'ינת, סעמוס. ציו, איזה אנקדוט אבי אמת עשרו דה. שזה גישה חודרסטוס.